כי תקרא בליר לילהם עליה, וקראת עליה לשלום, והיה עם שלום תניחה, ופתח לך. והיה כל המנים סבא, גיעו לך, למאז בא בדוחה, ואין לו תשלים עמך, ועשית עמך מלחמה, וסרת עליה. ונתנה, אדוני אלוהיך וידיך, והקית כל סעורה לפני ערב. רק אנשים, והטף באבמה. מכל עשי יהיה בעיר, כל שללה תבוך שלה, ואכלת את שלה לא יהיה. אשר נתם, אדוני אלוהיך לך, כן תעשה לכל הערים, הרחוקות ממך מאוד, אשר לא מערי הגויים האלה, הנה רק מערי הימים האלה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, לא תהיה כל נשמה, כי אחריהם תחרימם. אחיתי והאמורי, הכנעני והפרסי, אחיבי והיבוסי, כאשר שפחה אדוני אלוהיך, למען, אשר לא ילמדו אתכם לעשות, ככל תואבותם, אשר עשו לאלוהיכם, והתתם על אדוני אלוהיכם, כי תסור אל עיר ימים רבים. להילחם עליה לתפסח, לא תסחית את עשה, תנדוח עליו גרסן, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרוד, כי אדם עץ השדה, לבוא מפניך במזור, רק עץ אשר תדע, כי לא עץ מחלו, אותו תשחית והרעת. ובנית מסור על העיר אשר היא עושה עמך מלחמה עד עדריתה כי מסך חלל אדמה אשר אדוני אלוהיך נותן וחלריסטה נופל בשדה לא נודע מיקהו וישעו שקניך ושופטיך ומדדו אל הערים אשר סביבות החלל מהיה העיר הקרובה אל החלל ולקחו סגני העיר ההיא אגלה בקר אשר לא הוא הבא אשר לא משכה ועול והורידו סגני העיר אחיו את העגלה אל נחל את העם אשר לא יבא בו ולא יסרע וערפו שם את העגלה בנחל וניגשו הכהנים בני לוי כי בם בהר אדוני אלוהיך ושרתו ולברך בשם אדוני ועל פיכם יהיה כל ריב וכל נגה וכל צנעי רעיב הקרובים אלי הלל ירחסו את ידיהן על העגלה הערופה בנחל. וינו, ואמרת, ואמרו, ידינו לא שפו את אדם הזה, ועינינו לא ראו. כפר לעמך ישראל אשר פדית אדוני, ואל תיתן דעם נקי בקרב עמך ישראל, ונכפר להם אדם. ואתה תבאר אדם ענקי מקרבך כי תעשה היסר בני אדוני